אסף, צלם אותי, אהוד. אני לא יכול. עומר, צלם אותי. זה מצלם כבר, זה מצלם. תקלתי גם, רק. טוב, זה ההוגה, עכשיו אני אוכל אותה. את כל ההוגה לבד. בסדר? אחד, שתיים. מאיפה יודעתי? יופי, תודה, עומר. בכיף. כן, אין בעיה. אתם יודעים שחן עובדת אצלו תביא חיום. אתה אכלת מפה? אתה אכלת מפה? תגיד. מה זה, אהוד, אתה כבר בן שמונה? כן. אה? שבע, אחת השנה הבאה. מה למה? שבע, אחת השנה הבאה. יאללה. היום יום הולדת. תבקש משלה. כל הכבוד. יאללה, בואו נרים את אהוד על כיסא. יאללה. יאללה, בואו, בושב, בושב. עכשיו לשירה. מה עם שירה? שירה.
תגביע קצת. בווליום. לא לא פה. לא משנה, הייתה לו מטרה. מי רוצה לשמוע כלום? אני. אחד מצלם ואחד עושה הסרטה. אחד עושה הסרטה ואחד מצלם. מה זה? מה זה? מה לא רוצה? אני אשאל את אמא שלך. איפה יש סכין? סכין? רגיל, כן. בדיוק באותו מקום שחיפשת. בדיוק באותו מקום שחיפשת. במגירה הראשונה? פה. זה אני אחתוך רוגה. טוב, תחכי עם זאת, אין מה לעשות. בעדינות רק. וואו, איזה יופי. תכף, אבל פתחו את המתנות. את רוצה לש... בואי, בואי. אה, זה יופי. איזה יופי. אינטראקטיביים בפתח תקווה. מה שאפשר לשלם באיסטרקן, בלוח סליחה.
תקלי עליי שירה. שירה. איזה יפה, איזה יפה. דוגמנית. איזה יפה. וואי, תראה איזה חיוך. או, יצא לה טוב. ראית איזה יופי? הוגה חבל על הזמן. מקצוענית. איפה אהוד? איפה אהוד? אהוד? אהוד, בן כמה אתה? אהוד, בן כמה אתה? שש וחצי. שש. טלי, מה עם ההוגה? אנחנו רעבים. אנחנו רעבים. רוצים לצרוף את ההוגה. אמא. תקלת. אפשר, מה שאת רוצה. כן, אפשר. מה את צועקת? מה את צועקת? למי יש יום הולדת? איך הוא יקבק בבלון? הופה, הופ! אני ליפה.